אז בהרצאה שלך אתה דיברת בעצם על ספרים מסוג חדש בהקשר לוויקי, והזכרת את הרעיון שבעצם כולם יערכו את הספרים ביחד, שבנייה של ספרים תהיה תהליך חברתי ושיכלול הרבה אנשים ולא סופר אחד. אז רציתי שספר אולי קצת על החזון שלך בעניין הזה. תראה, קרה משהו בדרך, משהו מצחיק קרה לנו בדרך להווה. הספר שבעבר תמיד היה הפרי של הרבה מאוד תורמים. תחשוב על המשנה, על הגמרא, תחשוב על ספרים בכל הקשר, מספרי חוק ועד ספרי יעץ, שתמיד היו תוצר של קבוצה גדולה של אנשים. במאות שנים האחרונות איכשהו התקבלנו על המחבר היחיד, וגם על הגרסה היחידה והפורמלית. קוראים לזה אפילו בשפה המקצועית פיקסיטי, קיבעון. את הקיבעון הזה צריך לנענע. צריך לשחרר ולחזור ליתרונות של כתיבה משותפת, גם בגלל שכתיבה משותפת רותמת את חוכמת ההמונים, גם בגלל שכתיבה משותפת היא יותר דמוקרטית, גם בגלל שכתיבה משותפת מאפשרת לספר להיות עשיר יותר, ומה שהוא לא עושה, לעשות אותו ממספר זוויות ראייה. מכל הסיבות האלה, וגם בגלל ה-fortunate development, שיש לנו עכשיו טכנולוגיה שמאפשרת לעשות את זה, יש לנו כלים שמאפשרים כתיבה משותפת, הוויקי בראשם, אבל הוא לא היחיד, לרעיון באופן בסיסי, שכל החוכמה נמצאת בין האוזניים של איש אחד, דרך כלל איש אגב, לא אישה, הוא רעיון שיכול להיות שהייתה איזושהי תקופה שהוא היה מוצדק, אבל מכל כך הרבה סיבות והתפתחויות, גם של יותר אוריינות, וגם של יכולת להעיר בעין ובאלף אחד לדברי השני, וגם של העובדה שהבנו שתורה אולי ניתנה בסיני, אבל מאז אפשר היה מקום גם לחכמים וגם לרבנים לפרש אותה. בגלל האופן שבו התפתח המדע, כמאמץ משותף של הגבה אחד על השני, בגלל התפיסות החדשות של יצירתיות בתחומים שונים, שהם כבר לא רק זה מה שרמברנט צייר, אלא גם הנה התוספות שתלמידיו הוסיפו בפינה, והנה התרומה של המשחזר וכן הלאה. אחת הראיות שכולנו מכירים, והיא כל כך גדולה שאי אפשר להתעלם ממנה, זה הוויקיפדיה, הוויקי בשירות אנציקלופדיה. אבל מצד אחד, כשיש לך קולקטיב של אנשים שמייצרים את התוכן, כנראה שיש יותר חוכמה שמגיעה לאותו מקום. מצד שני, יש אנשים שיגידו, רגע, אבל בתוך וויקיפדיה אתה יכול גם לשתול ערך מפוברק לחלוטין, או עם תוכן שהוא שגוי לחלוטין, תוכן שיווקי, תוכן שמטעה, ואומנם, אתה יודע, בכלכלת ההמונים אתה יכול להגיד שבסופו של דבר הערכים האלה יימחקו, יערכו וכו'. אבל בכל מקרה, אני עכשיו ניגש לוויקיפדיה, אין לי את אותה דרגת אמינות שיש לי מול ספר שישב מישהו וכתב וחשב, ואתה יודע, והשם שלו נמצא מעל זה. אתה לא מכיר ספרים ושטויות? זה נכון, אבל בוא נגיד שאני יכול לפחות להגיד, אלה השטויות של X. לעומת זאת, שאני מסתכל על וויקיפדיה, יש משהו שכאילו משדר אמינות, כי זה אנציקלופדיה. מצד שני, אני לא יכול לדעת שבאמת אני יכול לסמוך על מה שכתוב שם, בנקודת זמן. התשובה הקצרה לשאלה שלך היא, קרא את המחקר על השוואת איכויות של אנציקלופדיה לוויקיפדיה, והוא מורה שגם גם פה וגם שם יש טעויות, אלא ששם, כלומר בוויקיפדיה, יש מנגנונים הרבה יותר עמוקים לשימור לתיקון. איכות ולתיקון. וגם למעקב אחרי מי כתב ומתי, וגם לבדיקה של מה שנוי במחלוקת, וגם לתיארוך של ערך כזה או אחר, וגם היכולת שמצאתי משהו שמרגיז אותי או לא נכון, יש לי מה לעשות עם זה. כל הדברים האלה לא קיימים בגרסה המודפסת הוותיקה. הוויקיפדיה לא מושלמת, יש בה הרבה מאוד חסרונות, אבל יש בה המון יתרונות שאין אפילו התחלה של הצבעה לפתרון כמוהו במערכות מודפסות. קודם כל נפח, שנית הפנייה לחושים שלי, צבע ואנימציה, עוד מעט גם דברים הפטיים שאפשר יהיה לגעת בהם, בריח, בטעם. שלישית, הרעיון שכשיש ערך שנוי במחלוקת, בכל ספר מודפס, העובדה הזאת מוצנעת. כל הטכנולוגיה מגויסת להסתיר את העובדה שיש מי שחושב אחרת. בעוד שבוויקיפדיה יש טכנולוגיה ספציפית שמדגישה את העובדה הזאת. ונקודת הראות של כבוד לערך, כבוד לאמת וכבוד לדעות של אחרים, זה א' ב'. שננגיש את העובדה שהדברים שלי יהיו מחלוקת. סתם משעשוע, תסתכנס, תגל פעם בוויקיפדיה, תראה את הרי חומוס, את הקרב בין הערבים ליהודים. על הבעלות. על הבעלות, ואם זה מאכל של מי זה, וכן הלאה. ותראה לי ספר על חומוס, ויש כאלה שבהם העומק, המחלוקת, מקבל ביטוי.
כל מה שאתה לעשות זה אל תאיץ, לראות את הערכים הקודמים, לראות את קצב העדכון. זה בפני עצמו תוכן, אולי התוכן החשוב ביותר, מטה תוכן, שאין אותו במקומות אחרים. אוקיי, עכשיו בסוף ההרצאה הזכרת רעיון שלא הספקת לפתח אותו בגלל שנגמר הזמן. אז דיברת על הצורך להיפטר מהספרים. קריאה ככה קצת מתריסה מול עולם הספרים של היום, ורציתי שתסביר בקצרה למה אתה חושב שזה צריך לקרות. ספרים עולים הרבה כסף. יש להם ערך סנטימנטלי גדול. אנחנו אפילו קוראים לזה קדושה. ואני חושב שבחשבונאות, בסוף, של הכסף שהשקענו בספרים, של האמוציה שאנחנו משקיעים, של הגב השבור שלי, ולסחוב אלפי ספרים כל פעם שאני עובר דירה, הנפח של... עלות ייצור. עלות ייצור, השפעה על הסביבה, כן. בסביבה, אתה יודע, הייתי פעם בקנדה, באזור ששטחו יותר גדול ממדינת ישראל, ששייך היה אז לניו יורק טיימס, זה היה המקום שבו הם נוטעים וקורטים ספרים כדי להפיץ את העיתונים שלהם. הלב נקרע, זאת אומרת, רק שטח בגודל של מדינת ישראל, רק בשביל העצים שצריך לכרות כדי לייצר את הנייר שמייצר את העיתון הבודד הזה. מכל הטעמים האלה, שהם גם סביבתיים, אבל הם הרבה יותר מזה ענייניים, של איך התוכן נגיש, איך אפשר לחפש אותו, למי הוא שמיש, כמה עולה הגישה השולית הנוספת, של עוד אחת, עוד גישה אחת. מכל הטעמים האלה, הספר הוא פשוט משהו אנכרוניסטי. שאני גדלתי עליו, אני מאוד אוהב אותו. אני יכול להבין איך לאנשים את הפטיש של הספר, אבל ככל שנתנתק ממנו יותר מהר, יהיה יותר טוב, קודם כל לידע, ולשיח, ולתרבות, וללמידה. עכשיו על הילד בכיתה ג' שסוחב 6-8-10 קילו ספרים הלוך ושוב לבית ספר. אין לזה שום הצדקה, ממש אין לזה הצדקה, חוץ מאינטרסים של בודדים שמרוויחים את זה. הילד הזה היה יוצא נזכר, והלמידה שלו הייתה הרבה יותר טובה, ההתפתחות שלו, כדי שהוא ימציא דברים כשאנחנו נהיה זקנים, תהיה יותר טובה. הספר פשוט ביצע את מה שהיה צריך לבצע, ונגמר. אז במקום זה הוא ייקח קינדל, שהוא יכול לקשקש עליו, להעיר הערות ולשלוח לחברים בפייסבוק. נכון, או בטכנולוגיה יותר עתידית, כן. בעתיד. תהיה לו טכנולוגיה שתאפשר לו גישה לספר מכל מקום, בין אם התיק על הגב שלו או לא. תהיה לו טכנולוגיה שתאפשר לו גישה אל המחברות שלו מכל מקום. אין יותר, אפשר את המחברת בבית. גם מזה נפטר, זה לא, זה הכל... הכלב אכל לי את הקינדל. בדיוק. אז זה לא משנה, גם אם הכלב אכל לך את הקינדל, אז יש מישהו אחר קינדל שיש לו גישה. אם הספר הלך לאיבוד, הוא הלך לאיבוד. עם הספרייה של אלכסנדריה נשרפה. זה הרי היה אסון תרבותי שכולנו עדיין משלמים את המחיר שלו ועוד לא פוששנו ממנו, אין עוד את המקביל שלנו. אני אומר, אל תבנו עוד ספרייה כזאת כדי שלא תהיה צרופה כזאת. תודה רבה. תודה רבה, היה מאוד מעניין.